One. Shalom, אני יכולה לעזור לך? כן, אני מעביר לך. נכנסיים כתרים לקיץ. יש בכל מיני צבעים. איזה צבע אתה רוצה? יש בשחור? כן, מה המידה שלך? 830. הנה. אני יכול למדוד? כן, תאי מדידה ליד הכפות. יש לכם מידה יותר גדולה? אני חושב שאני צריך 40. רגע, אני צריך לבדוק. הנה 40. תודה רבה. תתחדש.